טוב, חבר הכנסת אלקין, הימין הממלכתי, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ברדוגו היום מפרסם שישראל בדרך להפוגה בלבנון, לקראת ביקורו של בלינקר, התבררו כמובן הפרטים. האם אנחנו בדרך להפסקת אש בזירה הצפונית? אני לא מכיר שיש סיכום על הפסקת האש. יש ניסיונות להגיע לתוצאה שמדינת ישראל רוצה בדרום לבנון. אסור בשום פנים ואופן בעיניי ללכת על הפסקות אש זמניות. אין לזה שום תוחלת, זה רק זמן לחיזבאללה להתארגן. זה היה נכון אז, כשהציעו את זה אחרי אירוע ביפירים, הפוגה ל-21 יום. כבר אז התנגדתי, וגם עכשיו זה לא נכון. אם יש דרך להגיע לכללי משחק חדשים בדרום לבנון, בתנאים שלנו, בלי לוותר על התנאים שלנו, אז כמובן יכול להיות שאפשר שהאירוע הזה יגיע ליעד שלו, אבל אם אין דרך להגיע לשם, אסור בשום פנים אופן להסכים להפסקת אש עוד זמנית, רק בשביל הפסקת אש, כי זה יעבוד רק לטובת חיזבאללה, שהוא צריך זמן כדי להתארגן. אנחנו צריכים להגיע לתוצאות מאוד מאוד ברורות. אחד, שחיזבאללה מבין שהוא לא יורה עלינו, לא משנה מה קורה בעזה, כי בעזה אסור להפסיק את הלחימה עד שלא יפלנו שם את שלטון החמאס. שתיים, צריכים להיות כללים חדשים לגמרי בדרום לבנון, מבחינת נוכחות אנשי חיזבאללה, מבחינת נשק. שלוש, הברחות לתוך לבנון משטח סוריה, מה קורה במעברים. וארבע, הכי חשוב, לא משנה מה יהיה הסיכום, מה אנחנו כמדינת ישראל נעשה. אם אנחנו עוד פעם נתמכר לשקט כמו שהיה בעבר, ונגיד בגלל התעצמות האויב לא מפירים את השקט, אז יחזור בדרום לבנון, כל מה שקרה שם, זה ייקח להם זמן, אבל זה יקרה. ולכן מדינת ישראל צריכה להיות מוכנה, גם אם היא השיגה עכשיו את מה שהיא רוצה, להקריב את השקט, כי הוא שקט מדומה. ברגע הראשון שאנחנו נראה ניסיונות של מחבלי חיזבאללה לחזור ולבנות תשתיות בדרום לבנון, מסוג כזה שהיה שם ונהרס על ידי חיילי צהל בפעילות קרקעית שהייתה שם. בלי נחישות שלנו, בלי נכונות שלנו, כן להקריב את השקט שיש, אנחנו שוב נחזור למציאות שהיינו בה לפני שהיא באותו. השאלה אם באמת אנחנו הולכים לכיוון כזה של הפוגה, אתם כרגע חלק מהקואליציה, מה אתם מתכוונים לעשות? האם תקבלו, תצביעו בעד הפוגה כזו של 30 יום בלבנון, בהתאם ללחצים האמריקנים? עוד פעם, אם זו הפוגה לשם הפוגה, בלי שמדינת ישראל השיגה את יעדיה, אני מעריך שנתנגד, כמו שהתנגדנו גם להפסקת אש של 21 יום, שהיו במדינת ישראל כאלה, אז היינו באופוזיציה, ויו"ר האופוזיציה תמך בזה, אנחנו יצאנו חוצץ נגד, כי זה פועל רק לטובת חיזבאללה. רק סיום האירוע בתנאים שלנו, שמדינת ישראל שמה לעצמה באותם הפרמטרים שדיברתי עליהם, כן, מה קורה בדרום לבנון, מה קורה לגבי חיבור לעזה, מה קורה לגבי מעברי גבול, רק סיום כזה, זה סיום שמאפשר לנו לעצור, אחרת אנחנו עובדים רק על עצמנו. כן, ומה בנוגע לזירה הדרומית, עושה רושם שאין התקדמות בכל הנוגע לפעילות שם. יש פעילות כמובן מינורית, כי רוב הקשב עבר לצפון, וכמובן, מה דעתך על עכשיו הסכם החטופים שאולי מתגבש בהובלתו של ראש המוסד? קודם כל, אני יודע שיש מסע ומתן, אני לא רואה הסכם, לפי כל מה שאני יודע, חמאס מתאחשת על העמדה שלה, שמשמעות של העמדה של החמאס זה סיום לחימה בעזה, וחמאס עדיין בשלטון שם. אם זה יקרה, זה אסון למדינת ישראל, כי לחמאס, אם הוא שרד בשלטון אחרי הטבח הנוראי בשביעי באוקטובר, המשמעות היא שהוא ניצח את המלחמה הזאת. המשמעות היא שלא רק שהוא יצליח לשקם את הכוח שלו, כמו שהוא היה לפני שביעי באוקטובר בעזה, הוא גם יישא על גלי ההדה ביהודה ושומרון, ואנחנו נקבל פה חמאס בערים הפלסטיניות שהשתלט עליהם. ולכן אסור בשום פנים ואופן לוותר על מימוש היעד של המלחמה שהוחלט בקונצנזוס רחב בקבינט בזמנו, מיטוט שלטון חמאס בעזה. זה צריך להיות יעד, אסור לעצור דקה אחת לפני שהיעד הזה מושג. כן. בזירה הפנימית, מילה שלך לענייני המפכ"ל, את גלי בהרב מיארה, שבסוף המפכ"ל החליט להתקפל ולדחות כרגע לפי שעה את ענייני יועמ"ש המשטרה. מה דעתך על ההתנהלות של היועמ"שית בהקשר הזה?
לגבי ספציפית של הפיטורים יועץ משפטי במשטרה, היות ואני לא מכיר את הפרטים, אפילו לא יודע ממה נבע ההחלטה הזאת של הפיטורים, אז אני לא יודע. אבל יש דברים, אני חייב להגיד שיש דברים בהתנהלות היועמ"שית שלי הם נורא מוזרים, ואני חושב שהם חורגים מכל הכללים. הדוגמה המובהקת, אני לא יודע עד הסוף להגיד אם זה נכון, כי זה לפי הפרסומים, שהיא שוקלת לתת תשובה לבג"ץ שהיא תומכת בהדחה של בן גביר מתפקיד שר. בעיניי זה הזיה. לא יכול להיות שיועץ משפטי לממשלה יכול לתמוך בהדחה מהממשלה שר שמונה כדת וכדין באופן דמוקרטי. אם זה נכון, אני חושב שזה שבירה של כל הכלים. מקווה מאוד שזה לא יקרה, אלא זה רק הדלפות כדי לאיים באיזשהו משחק איומים הדדי שיש שם בינה לבין השר בן גביר. אבל אם זה יגיע לכדי החלטה ועמדה רשמית שלה בבג"ץ, זה משהו אני לא זוכר. אני הרבה שנים בשדה הפוליטי, ראיתי כל מיני משברים במערכות יחסים בין יועץ משפטי לממשלה, לממשלה עצמה. זה לא פעם ראשונה שיש כאלה מאבקים, אבל אם זה יגיע לשם, בעיניי זה שבירה של כל הכלים ואירוע הזוי פשוט, אין לי מילה אחרת לקרוא לו. מאוד מקווה שזה לא יקרה. אז לדעתך, חבר הכנסת אלקין, מהימין הממלכתי, צריך, במידה וזה קורה, לפטר את היועמ"שית? אני, כמו שאת יודעת, מבחינה משפטית זה כמעט בלתי אפשרי לעשות במסגרת החקיקה הקיימת, לכן אני לא יודע אם הכלי הזה הוא רלוונטי. אבל מבחינת ההתנהלות, עזוב את העניין המשפטי, אתה חושב מבחינה מהותית, מבחינה מהותית, יועץ משפטי לממשלה, גם אם הוא במחלוקת קשה עם שר מסוים, לא יכול לתת תשובה לבג"ץ שצריך לפטר אותו מהתפקיד, כשאין לזה בעיניי שום בסיס משפטי. יועץ משפטי חייב לפעול לפי החוק, הוא לא מעל החוק, הוא פרשן של החוק. אבל הוא לא ממציא של החוק והוא לא מחוקק. אז אתה כבר הגעת לנקודה שבה אתה יכול להגיש בריש גלי לציבור שנעשתה טעות שלכם עם מינוי גלי בהרב מיארה ליועצת המשפטית? יש הרבה החלטות שלה שיש לנו ביקורת עליהן והיא הסכמה. יש החלטות שלה שאנחנו חושבים שהן החלטות סבירות. כמו שאמרתי לך, אם היא תגיע להחלטה מהסוג הזה שתיארתי, זו החלטה הזויה, וברור שאי אפשר להשלים עם החלטה כזאת. אוקיי, ממש לסיום, משפט שלך לקידום חוק שאתה מוביל בימים אלו? אני לא מוביל, אלא סיימנו אותו, ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב שזה עבר לפני בחירות בארצות הברית. היה ניסיון לאחר בחירות קודמות בארצות הברית של הנשיא ביידן להקים קונסוליה לפלסטינים במזרח ירושלים. אם זה היה מצליח, זה אירוע קשה מאוד, כי למעשה המשמעות של זה, זה הכרה של האמריקאים בכך שחלק מירושלים צריך להיות בירה של הפלסטינים. אנחנו בזמנו אז מנענו את זה, כי גדעון סער איים להתפטר מהממשלה אם זה יקרה. יש עכשיו היערכות לניסיון דומה של קמלה האריס, היא דיברה על זה במערכת הבחירות, ולכן העברתי חוק שהמשמעות שלו מאוד ברורה. מעכשיו אין מה ללחוץ על מדינת ישראל, אסור להקים בירושלים שום דבר חוץ משגרירות רשמית למדינת ישראל. אין מקום לקונסוליות לפלסטינים בירושלים, ולכן גם אם האריס תנצח ו... תלחץ עלינו, אין לה מה ללחוץ, יש חוק שמונע לעשות את זה, ולכן זה משמש כהגנה על מדינת ישראל מלחצים כאלה, גם של אמריקאים וגם של מדינות אירופיות שונות. כן, חבר הכנסת אלקין, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה, ובוקר טוב.